כל הדיסק הזה. כל הספר הזה מלא בשירים מוזיקליים. אני אומנם לא מוזיקאי, אבל שומע את המוזיקה בראש ורוצה להביא את האנרגיות שלה הרבה פעמים לתוך השירה. ויש פה שיר שמוקדש לאביב גץ' מלהקת אלג'יר, שיצא לו דיסק מוצאים תפילה ליחיד לאחרונה. וכתבתי דיסק בזכות זה שחבר שלי פה שנמצא כאן, עומר שרביט, הכיר לי את אלג'יר במאוחר. לפי דעתי הם עושים עבודה נפלאה ויש להם אנרגיות רעבות, כמו שאני אוהב להגיד, ואני אקריא את זה. הופעת האביב של גץ'. בשבירה, במצולות, בלב המתפרק, בבלוז, בצניחה, ללא עזרה, קהילה, תפילה אל, לעמוד בעיניים פקוחות מול הגולם, בשקר של המילה ולהתכוון, מה שידוע כאהבה של משורר מת, לפרר את הגופות ולהחזיר להם את הזיכרון, בעיר ללא, בחופה שחורה, תחנות רוח נעמדות ובעין רצפה מבקשת, דבר אליי עכשיו, לפני שיהיה סוד. תודה.